קוף כף גימל. כמה דיינים מיין נסך. אז צריך פה לדעת שיש בהלכות האלה הלכות די מורכבות. כי אנחנו צריכים להבחין בין שני דברים. יין נסך וסתם יינה. יין נסך זה הגדרה אחת, וסתם יינה זה הגדרה מאוד רחבה, כן, עם הרבה מקרי או הרבה מצויות. יין נסך זה דבר שהוא אסור מן התורה. זה יין שגויים ניסחו לעבודה זרה שלהם. הגמרא לומדת מפסוק שכמו שקורבן של גוי, קורבן אסור בהנאה, כך יין של גוי, יין שגוי ניסח לעבודה זרה, יין נסיכימו, הוא אסור בהנאה. זאת אומרת שיין נסך הוא אחד הדברים האסורים בהנאה. יש לנו בשר וחלב שאסור בהנאה, יש לנו כליים שאסור בהנאה, אורלה שאסור בהנאה, יש לנו שור הנסכל שאסור בהנאה. רוב איסורי האכילה אסורים רק באכילה ולא בהנאה. כמו איסור דחיפות, איסור נבלות, את הבהמות הלא כשרות, העופות הלא כשרים, הדגים הלא כשרים. כל אלה אסורים באכילה ולא בהנאה. אבל יש כמה יוצאים מן הכלל שאסורים גם בהנאה, וזה יין נסך. בגלל שיין שניסח לעבודה זרה, זה נחשב כתועבה. התורה שרוצה להרחיק אותנו מעבודה זרה, אוסרת מכל ובכל שום הנאה למה ששירת עבודה זרה. אנחנו גם נלמד כל עניינים של הלכות עבודה זרה, שהן הלכות גם לא פשוטות. מה נאסר, מה לא נאסר וכו'. זה דבר אחד, זה יין נסך. אחר כך יש איסור אחר, זה סתם יינה, יין של גוי. מה דינו? אז יש בזה שתי סיבות לאסור אותו. א', אולי ניסחו אותו לעבודה זרה, ואז הוא אסור מהנאה מן התורה. ועוד, גזירה שדומה לגזירה של הלחם, של תבשיל גוי, שהדבר הזה אסור שמא להתחתן עם גוי. אז אם האיסור הוא שמא זה יין נסך, יש מקום לכאורה לאסור את זה בהנאה, כי יין נסך אסור בהנאה. אבל אם זה אסור בגלל כדי להרחיק אותנו מנישואי תערובת, די לאסור בשתייה. כמו שלחם של גוי אסור באכילה, לא בשתייה. בישול גוי אסור באכילה, לא בשתייה. מה? שתייה או הנאה? סליחה, לא, אוכל ודאי. אסור באכילה או שתייה ולא בהנאה. סליחה, בלבלתי. לחם גוי אסור באכילה או שתייה, לא בהנאה. גם תבשיל גוי, גם שמן בזמן שהיה אסור. בשתייה, לא בהנאה. עכשיו צריך פה להבין מה הדין של סתם יינם. כותב השולחן ערוך, סתם יינם של עממים עובדי כוכבים אסור בהנאה, והוא הדין למגעם ביין שלנו, משום גזירת יין שנתנסר לילינים. אני קורא את הרבה ביחד, ובזמן הזה שאינו שכיח שאומרות מנסחים לעבודת כוכבים, יש אומרים, במגע עובד כוכם יין שלנו אינו אסור בהנאה, רק בשתייה. וכן סתם יינם שלהם אינו אסור ליהנות ממנו. ולכן מותר לגבות בחובו מעובד כוכם עם סתם יינם, מפני דהווה כמציל מידם. עכשיו, אתם רואים כבר מחלוקת בין המחבר והרמ"א. המחבר אומר, תדעו לכם רבותיי, לא רק יין נסך אסור בהנאה, גם סתם יינם אסור בהנאה. מי עשה סתם יינם? חכמים. והם גזרו שסתם יינם, הדין שלהם יהיה שאסור בהנאה. עכשיו, יש הרבה דיבורים על בין הראשונים
להבין את שיטת המרחבה או להבין את שיטת הרמה. אז יש אומרים ככה, שבאמת הגזירה של יין, סתם יין, למה שאתה לחשוב שזה יתנסר לעבודה זרה? הסיבה שסתם יינה זה משום חתנות, זה הייתה הגזירה. אבל היות שכבר היה קיים איסור ביין, איסור עבודה זרה, איסור יין נסר, אז החילו לכל יין של גויים דין של יין נסר. עשו את זה כדי למנוע נישואי תערובת, נישואי התבוללות, זה הסיבה. אבל הם לא יצרו דין חדש, כי יש לנו כבר דין של יין נסר, וחילו את הדין של יין נסר. זה פירוש אחר. הבית יוסף מביא עוד פירוש אחר. בית יוסף מביא פירוש כזה. הוא אומר שהחשש בסתם יינה, כמו שאמרנו לפני כן, שאולי זה נוסח לעבוד הזרה. אולי זה נוסח כבר? אולי זה נוסח כבר לעבוד הזרה. מה זה נוסח? זה כבר ששפכו את זה. שפכו אותו? שפכו אותו. ואחר כך לקחו את זה. אז באמת אתה שואל מאוד מאוד יפה. יש אומרים, לא, אי אפשר לחשוש לזה, כי אז הם לא היו מסיים את זה חזרה בבקבוקים כדי למכור ולשת... כדי למכור. אבל זה אומר שהעבודה כל כך להוטים לדבר הזה, שזה... עכשיו, המרחבא מביא דברי הרמ"א, שכותב שבזמננו אין לעשות את האיסור הזה, בגלל שהגויים לא כל כך דתיים, זה משחדות דתיים בדת שלהם. הוא כותב, המרחבא חולק על זה. הוא אומר, אל תתבלבל, אתם גרים בברצות של נוצרים. נוצרים הם עובדי עבודה זרה. זה לא כמו ישמעאלים. לגבי ישמעאלים בעצמו המחבר יקל. זאת אומרת, הוא מודה שיש הבדל אם יש חשש של עבודה זרה או אין חשש של עבודה זרה. אבל הוא אומר, אצל הנוצרים, יין סתם יינם של עם ימין עובדי כוכבים. צריכים לדייק. לא כל אומות העולם, לא סתם יינם של גויים, אלא סתם יינם של גויים עובדי עבודה זרה. והנוצחים בשבילו הם עובדי עבודה זרה. הוא לא כתב בשבילו בשביל זמנו, כתב בשביל זמנו. והוא הדין למגעם ביין שלנו, אם רק נגעו, אנחנו חוששים, אם רק נגעו, שגם היה להם מחשבה על עבודה זרה, וזה אוסר. עכשיו, שהיין שלהם עשו בנה, זה קל להבין. אבל אם הוא נוגע ביין שלי שזה עשו בנה, זה יותר קשה להבין. למה זה יותר קשה להבין? לא ניסח אותו. גם לא ניסח אותו, אבל איך... גם לא ניסח אותו, ואפילו אם הוא ניסח אותו. לקח את היין שלי וניסח עבודה זרה. איך הוא יאסור? אין אדם אוסר דבר... שאינו שלו. אז כנראה שחכמים בזה עשו, בגלל, צריך פה להוסיף משהו, שאם כל זה הולך ביחד עם כמה צריך להתרחק מעבודה זרה, וגם מה שאמרנו, הבעיה של התבוללות, ושהכילו, לכל הפחות, אצל אלה שעובדי עבודה זרה, וסתם יינם שלהם את הדין של יין של עבודה זרה. לכן, החכמים ראו עד כמה צריך להתרחק. ושיין זה לא כמו לחם או כמו שלקות. שזה הרבה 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 יותר חמור. אחד הסימנים שלי זה יותר חמור. שבאמת, הרבה עובדי עבודה זרה משתמשים בזה לעבודה זרה. גם בעבודת השם מנסחים יין על גבי המזבח. כן, חכמים גזרו הנאה על גוי שנוגע ביין שלנו, על אף הכלל שאין אדם אוסר דבר שאינו שלו. כן. היין גם מקרב... היין מקרב הרבה. כן, נכון מאוד. אז מסביר, והוא עוד מגעם, והוא משום גזירת יין שנתנסר לאלילים. זה שיטת המרחבא, שעיקר הגזירה... אמרנו שתי דרכים, שהטילו
או שאנחנו חוששים שישתמשו בזה לעבוד הזרה. אז הוא בא ואומר לנו הרמ"א, שדם המחבר, זה בגלל החשש האמיתי שנתנסר לאלילים. ובזמן הזה, אומר לנו הרמ"א, ובזה הוא חולק בהבנת הדת הנוצרית, הוא חולק על המחבר. ובזמן הזה, שאינו שכיח שאומות מנסחים לעבודת כוכבים, יש אומרים, המגה עובד כוכבים ביין שלנו, אינו עושה בהנאה, רק בשתייה, וכן סתם יינם שלהם, אינו אסור ליהנות ממנו. אז הוא אומר ככה, יש לנו בזמן הזה, כל האיסור ביין של גוי, הוא לא בגלל שאולי ניסח אותו לעבודה זרה, שזה יוצר איסור הנאה, אלא רק כדי שאנחנו לא נבוא להתבולל איתם. ואם זה הטעם, זה דומה. זה דומה לפת עקום, לבישול עקום, שאסור רק באכילה ושתייה, ואינו אסור בהנאה. הוא לא אומר את הספרה שאמרתי לכם, שמובא בראשוני, שבאמת זה האיסור הוא משום חתנות. וחילו את הדין של יין נסר. הוא לא מסביר ככה, הוא לא מקבל את זה. ואז הוא עושה לנו פה כולה גדולה מאוד. זה סתם יין של גויים, אפילו של נוצרים, אינו אסור בהנאה, רק בשתייה. במגע. מה? במגע. לא, גם סתם יינה. גם אתה קונה ממנו יין, כן, סתם יינם שלהם, אינו אסור ליהנות ממנו. אז עכשיו, לדוגמה, אתה כשדגעי בחוץ לארץ, בתקופה זו שהתחילת השנה, עושים מתנות לרשויות. האם אתה יכול לקנות יין? הם האוהבים, הצרפתים, זה יין. אתה לא יכול לתת להם קוקה קולה במתנה, או לתת להם מיץ תפוזים. מה את נותנים? נותנים יין, זה המתנה. זה מחבי, שולחים להביא להם קופצת יין. ככה זה יוצר את היחסים הטובים עם הרשויות. דבר טוב, נכון לעשות אותו. למדנו את זה מיעקב אבינו. אז ככה, זו שאלה, האם אפשר לתת יין? אתה קונה את היין, אתה לא רוצה לשתות אותו. אתה נותן, אתה נהנה ממנו. כי המתנה הזאת זה סוג של הנאה שאתה מקבל מזה. יש פה שאלה אחרת, קיבלת, נתנו לך יין כמתנה. קנית איזשהו, אני יודע מה, מכונת כביסה, והסוכן נותן לך מתנה בקבוק יין. עכשיו מה אתה עשה עם זה? אתה יכול לשתות. האם מותר לך למכור לגוי, לתת את זה לגוי? הכל תלוי בזה. לפי המחבר, אסור. סתם יינם של נוצרים, הוא אסור בהנאה. לפי הרמ"א, זה מותר. לכן כותב הרמ"א. הוא אומר, ולכן מותר לגבות בחובו מן העובד כוכבים, סתם יינם, מפני דבק כמציל מידה. יש לך גוי שחייב לך כסף. אין לו כסף לשלם לך. אבל יש לו כמה קרטונים של יין עתיק, זה שווה הרבה כסף. אז זהו, אתה לוחץ עליו, תשלם, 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 זה מה שיש לי, תיקח. מותר לך לקחת, תיקח. תציל את הכסף שלך, אז מה אתה עושה עם זה? אתה לא יכול לשתות, אתה מוכר לגוי אחר. ובזה אתה מקבל את הכסף שלך חזרה. לפי המחבר, אסור. לפי הרמ"א, מותר. זה מחלוקת מאוד מאוד יסודית. זאת אומרת, השאלה הזאת היא שאלה מאוד מעניינת. האם הנוצרים הם באמת עובדי עבודה זרה, כוונת המחבר, או כמו שתוספות אומר בתחילת מסכת עבודה זרה, זה מנהג אבותיהם בידיהם. שהם לא מבינים. הם עושים, הם לא כל כך, זה לא כל כך אמיתי.
השאלה הזאת, אנחנו נראה את זה בהמשך. השאלה הזאת נשאלה לגבי האיסור לעשות מסחר איתם ביום עידם. בגמרא כתוב שלפני, ודאי ביום של החג, אסור לך לעשות מסע ומתן איתם. הדבר הזה מאוד הקשה ליהודים. היהודים פרנסתם הייתה מאוד מאוד קשה, באירופה, בארצות, בפולין, כל הארצות האלה, איפה שהרמה היה. הפרנסה הייתה מאוד מאוד בקושי. היו המון יהודים, כשהרוב של היהודים האלה היו עניי עניים. ממש, זאת אומרת, אנחנו רואים גם בהלכה את הדאגה על... כל הזמן הרמה אומר, הפסד מרובה, הפסד מרובה, הפסד מרובה, אתה יכול להקל. הפסד מרובה, מה זה? אוף הפסד מרובה, זה נקרא הפסד מרובה. מה שבשבילנו היום, רוב האנשים, זה לא, איך אומרים, זה לא סוף, זה לא סוף, סוף העולם. כן, היה עניות גדולה, שאין לה שום קשר עם עניות שיש היום במדינת ישראל. יש עניות במדינת ישראל, אבל אין לזה שום קשר עם עניות שהייתה שם. שקצת קמח היה לזה ערך גדול. לכן המציאו כל העניין של מכירת חמץ, בשביל כמויות יפים מזריות של קילו קמח, מכירת חמץ, כדי שבן אדם לא יפסיד את הקמח הזה, שזה החיות שלו, החיות שלו. אז האיסור לעשות עסקים בימי החגים שלהם, ועוד לפני הימים, הייתה דבר מאוד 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 קשה. חפשו רבותינו בעלי התוספות דרך להקל. זאת אומרת, הם ראו את המציאות של ימיהם, ראו את הקושי. ואז הם, הם באמת הגיעו למסקנה שהיום אנשים לא דתיים כמו שהם פעם. עושים דברים, אז זה היום לפני 500 שנה. אני פעם הגיעה אליי שאלה, בסוף פסקתי להחמיר ואני מתחרט שפסקתי להחמיר. תמיד חכם מסביבי שלא הסכימו איתי להקל ולא רציתי לצאת נגדם, לא היה לי את העוז לצאת נגדם. זה היה מישהו, אישה, בחורה, שלמדה מקצוע של ויטראז'. כמו שיש בכנסת, יש ויטראז'. זה מקצוע שמבקש מיומנות מאוד מאוד גדולה. איפה יש הרבה צרפתייה? צרפת, עיקר הויטראז' זה בשביל כנסיות. והשאלה הייתה אם היא יכולה ללמוד בבית הספר, היא לומדת לעשות איזשהו תוכנית. אז הייתה השאלה אם זה עבודה זרה, לא עבודה זרה, כל הדבר. אני שאלתי אפילו רב הנקין, הוא הסכים, אבל אחר כך רב שהיה איתי, שעשה, התקשר לרב הנקין, אמר לי, זה כתוב ככה, כתוב ככה. ובסוף יצא לי איסור. אבל אני חושב שזה הייתה טעות. הבן אדם לא מתכוון לעשות עבודה זרה, זה ללמוד מקצוע שיוכל לעשות אחר כך לדברים אחרים. ובוודאי שהויטראז', אף אחד לא חושב שהויטראז' הוא אל, או משהו כזה. היום ודאי אף אחד לא חושב. הוא טען, בפלוגתא זה לא ככה, שיש גויים מאוד דתיים ומאוד אדוקים, במיוחד בכפרים, שם בצרפת, שבאמת מאמינים. בכל הפחות, תוספות כבר כתב לפני 800 שנה, שכל הדת שלהם היא לא אמיתית, זה הכל סילום, היא רק הרגל. קוראים לזה מנהג אבותיהם בידיהם. מה שנקרא תרבות, לא יותר מזה. מה? משהו תרבותי, לא יותר מזה. משהו תרבותי, כן, משהו תרבותי. אולי זה תלוי מרינה ומרינה? ודאי זה הרוב, המציאות. בארצות שאני הכרתי, כמו שוויץ וצרפת וכו', הדת היא לא משחקת משחק מרכזי בחיים של האנשים. הם לא שומרים את, את החוקים של, של הכנסייה. לא רוב רובה. א', מה קורה לגבי גוי שהוא אתאיסט, לא מאמין בכלום? אז אנחנו נראה. ודבר שני, ישמעאלי. מכונות. מה? מכונות. יקב שהוא כולו מכונות. אין שם כלום, הכל נעשה אוטומטי. אז ברגע כזה,
אז אתה תראה בהמשך שגם המחבר מודה שיעשו רק בשתייה ולא בהנאה. כי המחבר הוא כותב שהיין של הישמעאלים, לדוגמה, הוא כותב בסימן תקוף כ"ד, גר תושב, תהיינו שקיבל עליו שבע מצוות, וכן גר שמה ולא טבל, מגן אוסר בשתייה, אבל לא בענה. רק הוא גם מדבר על הישמעאלים. כל עובד כוכבים, שאינו עובד אלילים, אינו אסור בשתייה ומותר בענה, או מגעה ביין שלנו שווה לינם שאסור בשתייה. קצת בעיית זית. למה? כל עובד כוכבים שאינו עובד אלילים. כן. אז זה לא עובד כוכבים. לא, כן, הכוונה בטח זה גוי. כן, כן, זה בעיה של גרסאות. כן, לא גרסאות, זה נראה שזה צנזורה. בגלל הצנזורה, כן, זה ודאי, זה ודאי. זה מלא בצנזורה. יפה, נסיים את הסעיף. אז רגע, לא הבנתי. בגלל שזה נוצר ביקב שבבעלות גוי, אסור לי לשתות מזה? כן, אסור לך לשתות מזה. ואילו אם גוי קנה בקבוק יין יהודי ויגע בו? אפילו לא נגע בו, לא נגע בו, לא יודע מה, והוא מזמין אותי לשתות איתו את היין. והוא לא נוגע בו, היין מונח על השולחן. אם זה יין יהודי בקבוק לא היה פתוח, עדיין לא נאסר. ברגע שהוא פותח את היין, היין יעשה. לא פותח, מלצר שהוא יהודי, אני יודע, מסעדה של יהודי. אין בעיה, זה מותר. אבל לכאורה אנחנו שותים ביחד יין. היין של הגוי. זאת אומרת, יש פה שהיא... אתה שואל שאלה יפה מאוד. למה לא גזרו יותר? למה לא גזרו? לא, יותר או פחות. זאת אומרת, למה לא גזרו שיהודי לא יזמין גוי אצלו, כדי שלא ישתו ביחד, אפילו שהיהודי ייתן את היין לגוי. למה לא עשו את זה? אז אני אסביר לך למה לא עשו את זה. חכמים הבינו שאי אפשר לאסור את הכל. אותה שאלה תהיה לך בכל מיני שחר, בכל מיני ברומפן, כל מיני שתייה שמשקרות. זה גם מקרבות. אבל הם לא עשו את הכל. אם החכמים עושים הכל במידה, במשקל או במסור. מצד אחד מחמירים הרבה כדי להכניס לנו את התודעה של הריחות, ומצד שני לא רוצים למנוע מהאנשים שחיו בגולה לחיות. ולכן אתה רואה אפילו רבותינו בעלי התוספות, באו וכאילו לגבי דינים שכתובים במשנה ומצאו את הדרך להקל כשהיה בלתי אפשרי להסתדר. אז אתה לא יכול למנוע מגע בינך לבין גוי. אתה יכול לבקש ממנו להזמין אותו במסעדה יהודית כשרה, במקום ללכת במסעדה לא כשרה. אבל לא לשבת איתו, אתה רוצה לעשות ביזנס. איפה עושים את הביזנס? זה מסביב לשולחן שיש בו בקבוק יין, וככה יושבים, מדברים, ובסוף עושים את העסקים הגדולים. ככה זה בכל העולם. לא יודע איך זה בישראל. אני רוצה קצת... אז החכמים, הם הבינו שאי אפשר לאסור את הכל. אני רוצה להקצין את זה. כן. יקב ששייך לגוי, כל העובדים יהודים, מותר לשתות את היין הזה? אני מניח שכן. אם כל העובדים יהודים, זה רק בעלות של הגוי, היין הזה לא נעשה. עכשיו, יקב שמניח שהכל במכונות אוטומטיות, בעלות של גוי, כן, מאוד מאוד קשה. אנחנו נראה בהמשך איך יין נסך יין נסך. זו שאלה שיש לנו הרבה סימנים לגבי יין נסך. לא סימן אחד. זה יותר יש לנו כמעט 15, 16 סימנים בזה. ואנחנו, זה הלכה שתופסת מקום מאוד גדול. אמרתי אתמול, כשנתחיל את זה, שבאמת אנחנו לא נלמד את הכל בעיון, כמו שאני עושה עכשיו. יש פה סעיפים מאוד מאוד חשובים, אנחנו עושים אותם לאט. אחר כך יש פה כמה דברים שאנחנו קצת, איך אומרים, נלמד את הכל, אבל פחות בעיון, כדי להתכמן לדברים יותר מעשיים. אבל פה זה ממש, זה היסוד מה שאנחנו לומדים עכשיו.
והיסוד הוא ממש להבין את החידוש, קודם כל החידוש, צריך לדעת, אם יין של גוי אסור בהנאה או אסור רק בשתייה. אז יש לנו את הכלל שלפי המחבר של נוצרים זה אסור בשתייה או בהנאה, ולפי הרמה זה אסור בשתייה ומותר בהנאה. ושהמחבר מודה שיין שהוא לא של עובד עבודה זרה, זה נראה בסימן הבא, הוא אסור בשתייה ולא בהנאה. למה? כי רואים את האיסור שהיין נסר והגזירה של סתם יינה, שזה שני דברים שונים. לא כפי השיטה שאומרת, בסתם יינה מכילו את הדין של יין נסך. זאת שיטה גדולה בראשונים. אבל לא פסקו, כי השולחן ערוך וגם הרומא, לא פסקו כשיטה זו. הם פסקו שיש פה שני דינים. יש דין של יין נסך, ויש דין של סתם יינה. יין נסך זה בגלל עכשיו שנוסח לבוד הזרה, וסתם יינה, זה כדי למנוע ניסוי תערובת. ואז זה אסור רק בשתייה. נגמור את הסעיף פה. כן? כן. אבל לכתחילה, והוא הדין בשער הפסד, מה, עיוור וקנה או מחר. אבל לכתחילה אסור לקנותו למוחו כדי להסתכר בו. לעשות ביזנס מיין, אל תעשה. אף על פי שאנחנו לא אסרנו אותו בהנאה, אסור לעשות ביזנס. זה, אני אסביר לכם מאיפה למדו את זה. זה, למדו את זה, שגם גם הבהמות הלא כשרות, שכולם אסורים באכילה ומותרים בהנאה. עם כל זה, אסור לעשות ביזנס מזה. תמים הם לכם, לא להתעסק, לעשות ביזנס, למכור סוסים לרכיבה, זה מותר. אבל לעשות ביזנס עם בשר סוסים, זה אסור. אז בחד פעמי מותר, קיבלת, אתה יכול למכור, יש לך פה הפסד, אבל אחד תחיל ללא. אותו דבר עם יין נסך, לא יין נסך, סתם יין, יין נסך זה ודאי אסור, סתם יינה, שאף על פי שמותר בהנאה, לחד תחילה אל תעשה מסחר מזה, בסדר? באופן קבוע, יפה. זאת אומרת שפעם היה פה חוות בארץ, חוות יענים, שהיו עושים איזה בשר ומוכרים לאירופה, בעקבות הפעם המשוגעת, אז אם ככה זה אסור. נכון, בדיוק נכון. סעיף ב' אסור לעשות מחץ מסתם יינם לחולה שאין בו סכנה. עכשיו, כדי להבין את זה, לזכור שהמחר בפסק לא כמו הרומא. זה סתם יינם, זה אסור בהנאה. עכשיו יש לך חולה, והיין טוב לגוף שלו, אז עושים אמבטיה של, של יין. אז אומר לנו השולחן ערוך, אם אין בו סכנה, זה חולה, אבל אין בו סכנה, לא מתירים לעשות מרחץ. בגלל שזה הנאה. והמחבר פסק, שאסור גם בהנאה. עכשיו הרמ"א לא כתב פה שהוא חולה. אין מציאות כזה, לא יודע, אני לא... פרעוית עשה בדם, אז אולי יש סוג ביין? כן. פרעוית היה רוחץ את הגוף שלו בדם. יש טעמים דחופות שעשויות מדם, לדוגמה. יש דחופות כאלה, בחלק מהמחלות. אז יש פה השלכות, מה שאנחנו לומדים כאן, לאיסורים אחרים. אז זה תלוי אם זה איסור בעבר שהוא אסור בהנאה, ודאי אסור. עכשיו, יש שומרים, שאפילו אם אתה חושב שמותר בהנאה, רחיצה בדבר, סיכה, זה כמו שתייה. ולכן יהיה מקום לאסור גם לאחינו האשכנזים. זה רק לגבי יום כיפור, מי אמר שהם מחילים את זה פה? קודם כל, יום כיפור, לא, יום כיפור זה לא שסיכה זה כמו הנאה. ביום כיפור זה בגלל שביום כיפור יש איסור של סיכה, איסור של רחיצה ואיסור של סיכה. עכשיו, בסימן קכ"ג הרמ"א כותב, יש אומרים, וכל איסור הנאה מדרבנן מותר להתרפות בהם
אפילו חולה שאין בו סכנה, ואפילו נס, יין נסר בזמן הזה, מותר להתרפות בו, ולעשות ממנו מחץ, אף על פי שהוא כדרך הנעתן, ובלבד שלא יאכל וישתה איסור. זאת אומרת, שוב, יש לנו מחלוקת בין המחבר והרמ"א. זה מה שהוא כותב פה. עין לקמן, סוף, סימן, קוף, נון, ה, אותיות קטנות. תסתכל שמה, ואתה תראה שאני לא מסכים. אני לא בא ואומר ששיחה זה כמו שתייה. ודאי לא באיסור שהוא איסור דה רבנה. כי סוף סוף סתם יינם, זה אסור מדה רבנה. עכשיו אנחנו נעשה עוד סעיף אחד, סעיף מאוד חשוב, ויש בזה הרבה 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 מחלוקות אחרונים בדבר הזה. יין מבושל שלנו, שנגע בו עובד כוכבים, מותר, ומהם אתה נקרא מבושל, מי שהבטיח על גבי האש. זאת אומרת, יין מבושל, אין בזה דין של איסור הנאה למחבר, איסור שתייה לרמה, אין בזה איסור. למה? כי זה יין שלא מנסחים על גבי המזבח. אבל תשאלו שאלה מאוד טובה. הלא, אמרנו שיש שני איסורים שונים. יין נסר זה משום שהתנסר לעבוד הזרה, וסתם יינם זה כדי למנוע התבוללות. אם כן, למה נאסר יין מבושל? למה שנתיר יין מבושל? לגבי האיסור של התבוללות, יש מקום לאסור. תשובה לכך. שעם כל זה, יש שתי תשובות. תשובה אחת, יש עם כל זה קשר בין האיסור של חתנות לאיסור של יין נסר. כי אנחנו רואים בהלכה, זה סוגי יין שיש בו יין נסר, שיש בו איסור חתנות. לדוגמה, משקים חריפים שלא באים מהנביאים, אין בהם איסור חתנות, אף על פי שהיה עם... אם האיסור לא היה קשור ליין נסר בכלל, היה מקום לאסור גם אותם. סיבה שנייה, וככה כותב הריטב"א, כי היין שהתבשל הוא לא כל כך טוב, הוא לא יין איכותי. יש ריח, כשמבשלים יין, יש לזה ריח לא כל כך טוב. כן, זה לא משהו איכותי, כן, זה דבר שלא שכיח, ובדבר שלא שכיח, לא גזרו בו רבנן. השאלה שנשאלת למעשה זה היין המבושל שהיה היום שנקרא יין מפוסטר. האם גוי שנוגע בו או לא? שאלה מאוד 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 מעניינת. נחלקו פה גאוני עולם. אז אני אגיד לכם דעתי, נראה את הפסיקה ההלכתית. הפסיקה ההלכתית המקובלת שאין בזה איסור. ואתם יכולים ללכת לחתונות, ויש מלצר ערבי שפותח לכם את הבקבוקים, ואנשים שהיו רגילים לחיות בצרפת כמעט מקבלים התקף לב כשרואים דבר כזה. כל העבודה של המשגיח במסעדות היה שיהיה לו כיפה וזקן, והוא פותח את הבקבוק יין, שהגוי לא ייגע בזה. אני זוכר שהגעתי לארץ, איזושהי חתונה, ראיתי גויים שפותחים את האמרתם, זה מין, זה קשר פה, עכשיו, ואכן, להלכה מקובל היום בארץ, על פי פסקים של שני גדולי עולם, של הרב משה פיינשטיין ושל הרב עובדיה יוסף, שיין מפוסטר נקרא יין מבושל, והוא מותר ואין בו איסור של סתם יינה. ולכן אין איסור שגוי ייגע בו. אבל יש בזה מחלוקת גדולה. והרב הראשי לישראל, הרב אונטרמן, הוא עשה. למה הוא עשה? הוא אמר שני דברים. קודם כל, יין מפוסטר הוא לא מבושל. למה? כי כשמפסטרים לא מביאים לטמפרטורה של רתיחה. זה פחות מהטמפרטורה של רתיחה. זה
הוספת חום מאוד מאוד מהירה, ואחר כך קירור. ולמה עושים ככה? בדיוק, כדי שהיין לא יאבד את טעמו. לא יהיה לו ריח של יין מבושל. יין מבושל זה לא טוב. דבר שני, הוא מביא מחלוקת ראשונים גדולה. מה נקרא יין מבושל? יש אומרים, שונים, רמב"ן, יש אומרים שנקרא יין מבושל רק אם התחיל לאבד כמות, לאבד כמות. השח מביא את זה משיחתך לאש, דהיינו שיתמעט ממידתו על ידי רתך. כן, כתוב הרשב"א בהר"ן. עכשיו, אז הוא אומר לנו, אז ודאי, זה בצורה כל כך מהירה. זה לא כמו שאתה שם משהו על האש, וזה מתבשל וזה מתעדן. זה נמצא בתוך משהו סגור לגמרי. לא מתמעט, הוא ודאי לא מתמעט בצורה משמעותית. ושנית, זה לא רתיחה. הרב עובדיה יוסף חולק עליו, ואומר, אף על פי שהשך הסביר את השולחן ערוך, שהכתיח על גבי האש, הפירוש הוא שהתמעט ממידתו, זה לא הכוונה של השולחן ערוך. זה חומרה של השח, שפסק כמו הרשב"א והר"ן. אבל אנחנו פוסקים כמו שאר הראשונים, שמבושל אף על פי שלא התמעט ממידתו. ועושה תשובה מאוד מאוד גדולה, להביא ראיות מאוד חזקות כדי לומר שההלכה היא לא כמו דברי השח. סוף סוף, השח כתב מה שכתב, הוא ודאי אחד מגדולי הפוסקים של כל הדורות. ולכן שיטתו של הרב אונטמן לקחת את זה בחשבון היא ודאי מובנת. ואני אוסיף, למה זה מובן? מעוד שתי סיבות. סיבה אחת, שהטעם, אם אתה מסתכל על הטעם של הדבר, למה גזרו? משום חתנות. יש גם חשש של חתנות. אז תגיד, נאסור גם כל משקי חריפים, זה באמת לא גזרו. אבל פה, שההיגיון הוא לאסור את זה, כמו יין רגיל. ההיגיון הוא לאסור יין רגיל. אלא שאתה יכול לסמוך על שיטה שאומרת שנקרא מבושל, וסוף סוף זה במחלוקת. אז יש ודאי מקום לשמור את האיסור על כנו. הדבר, הנקודה השנייה, שיש גדולים שכתבו הסיבה שזה מותר, בגלל שזה לא שכיח. היום זה כל כך שכיח. כמעט כל היינות בארץ הם מפוסטרים. אבל לפי דעתי, הנקודה העיקרית, למה אני חושב שזה אסור? בגלל שפסטור זה לא רתיחה. נכון שזה חם יותר מיד סולדת, אבל זה לא רתיחה. מים הרתיחה הסלילה זה במאה מעלות. אחר כך, כשיש אלכוהול, זה יורד, נקודת הרתיחה. זה תלוי כמה אחוז של אלכוהול יש. אם זה 10% של אלכוהול, ב-90 מעלות זה... זה רותח. השולחן ערוך לא כתב בישול, הוא כתב רתיחה. ומאם אתה נקרא מבושל, מי שהכתיח על גבי האש. יד סולדת בו, זה לא נקרא רתיחה. רתיחה זה כשעושה גלו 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 גלו. זה מה שנקרא רתיחה. היה נקרא רתיחה. לכן פשט המחבר, לפי דעתי פשט המחבר, שאין מקום להתר הזה. זה הרב אונטומן, רב ראשי לישראל, באמת עשה. אבל מי שבזמנו התיר ושנלחם נגדו, זה היה הרב משה פיינשטיין, אחד מגדולי הפוסקים בארצות הברית, אחד ממש מגדולי הדור. והמשקל שלו הפך את הדבר. ויש לי ספר עם שבט ביהודה חלק ב', עם כל המכתבים של הרב אונטומן. קודם כל הוא כתב פסק שזה אסור. ואחר כך הוא אמר, טוב, באמריקה אני לא יכול לאסור, הרב משה פיינשטיין מתיר באמריקה, אני לא יכול, אבל שזה לא יביאו את זה לארץ. ולאט לאט הפסיקה של הרב משה פיינשטיין גברה. מה כתוב בפסיקה של הרב משה פיינשטיין שלא כתוב ברב עובדיה יוסף? זה שונה. בתשובה שלו הוא
רוצה להוכיח שיד סולדת בהלכה נקרא בישול. נקרא בישול. זה תשובה ארוכה. והוא מנסה להוכיח את הדבר הזה. אני ודאי לא חושב שזה נכון. אני לא חושב שזה נכון. אני חושב שהרבנים שגרו באירופה, כן. עדיין נזהרים בזה, ולכן הפסילה שלהם כן. היא עדיין... אז קודם כל, באמת, לא כל הפוסקים קיבלו את הדבר הזה. בעולם החרדי יש חלק מהפוסקים שלא קיבלו את הדבר הזה. ואני לא יודע מה זה בצרפת, אני באמת לא יודע. בצרפת עדיין יש יינות איכותיות מאוד והם לא מפוסטרים. זה לא כל היינות, שפה הים בארץ, רוב היינות, גם יינות איכותיות, הם מפוסטרים. הרוב הגדול, הרוב הגדול. יש יין של, יין של הגולן, נכון שהוא לא מפוסטר. יין הגולן, יש פה כמה יינות שהם לא מפוסטרים, אבל הרוב הגדול מפוסטר. יין של בורדו? מה? יין בצרפת. יין בצרפת, כן, היין, לכן בצרפת, אני הגעתי לארץ וראיתי את ה... אני לא ידעתי מכל הדיון הזה, וראיתי, היינו כמה אנשים מחוץ לארץ לשולחן, חשבנו שאנחנו הגענו, לא יודע איפה הגענו, שראינו ערבים שמגישים את היין. האמת היא, המשאבה שלי הוא באמת, אם אני צריך, מה אני חושב? אני חושב שאין להתיע. אני לא יכול ללכת נגד הרבנות, הרבנות קיבלה את ההתר, קיבלה את ההתר, אבל אני בביתי, אני לא מסכים להתיר את הדבר הזה. מה שכן, לגבי יהודים מחלל שבת, כי אני יהודים מחלל שבת, אני חושב יהודים מחלל שבת זה לא כמו גוי. אז ודאי שאפשר לצרף את השיטה של הרב משה פיינשטיין ושל הרב עובדיה יוסף. אז בדרך כלל, אני מאוד קרוב לענייני הלכה לרב משה פיינשטיין. אבל בדרך כלל מזדהה. אבל במקרה הזה, אני חושב שהרב אונטומן הוא צדק במהות, בשני דרכים. קודם כל, ממש מבחינה פשוט הלכתית, זה לא נקרא בישול. ושנית, אפילו אם יש לנו איזשהו ספק בדבר הזה, לא, קור האיסור, הדבר האיסור הזה, הוא שמר על היהודים במשך הדורות. זה איסור רב ובפלא שעשינו. זה ממש יצר מרחק. זה דווקא יין יותר מה... אף על פי שיהיה מותר לשתות עם גויים, נגיד, משקים חריפים אחרים, היין הוא הדבר הכי, הכי, הכי חברתי. אני יודע, פעם סיפרתי לכם סיפורו של יהודי שקראו לו מר אשר בבית. הוא היה גר בעיר קטנה, לא רחוקה מאיר שגרתי במונטרה. היה לו חווה. היה הרבה שנים, עשרות שנים גר שם במקום. היה יהודי ירי שמיים עם זקן, כיפה, ירי שמיים 100%, 100%. והיה לו יחסים מאוד מאוד טובים עם הגויים של המקום. והיה מגיע לחגיגות של הכפר, היה מגיע, אומר שלום ליושב ראש, לא יודע, שהמזכירות של שם, העירייה של הכפר. עלו יחסים טובים. והוא ביקש אזרחות שוויצרית. על תקבל אזרחות שוויצרית בשוויץ, צריך לעבור שלוש רמות. קודם כל העיר בו אתה גר, אחר כך הקנטון, כמו המועצה, ואחר כך המדינה. אבל הראשון זה קודם כל צריך את האנשי המקומים, אם הם מסכימים. הם מסכימים. והם כתבו דוח שהם לא מסכימים. למה? הלו, ממש, יש לו חווה, יש לו פרות, סוסים, הכל. משתתף בשמחות של העירייה, כשבראשון אחד, לא זוכר בתאריך של החגיגה השוויצרית, הולך ומשתתף איתם. ממש אזרח למופת, התנדבויות בכפר בשביל כיבוי אש, עושה כל הדברים, עושה כמו
איך אומרים, כמו הכי טובים. הם אמרו, שמנו לב, שבחגיגות של הכפר, במקום לשתות יין, הוא שותה חלב. אין? ואז מה? חלב? לא יודע, חלב או מים, לא יודע מה, אין? אמרו, הוא לא שותה יין. הוא לא שותה יין איתנו, הוא לא משלנו. כמה יצדקו, אין? באמת, אנחנו יהודים, לא משלהם, אין? הרחוץ זה רק כלי, זה לא משהו במהות. בסוף הוא קיבל, אין? אבל יש דרכים, כן? כל העולם, העולם לא, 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 כל זה משתנה. אבל אז הדבר הזה מראה לנו ממש עד כמה גדולים וחכמים דברי חז"ל. כל המשפחה הזאת הם עלו, עלו לארץ, כולם, ברוך השם, אין אנשים דתיים, היה להם מקווה שם גם כן. הרבה שנים המון תחולה התנהלה מקווה. חודשים מקבלים אזרחות לא היו באים לארץ. מה? חודשים מקבלים אזרחות לא היו באים לארץ. לא, הם קיבלו את האזרחות. בסוף הם קיבלו, כן, כן. בסוף הם קיבלו. אבל היה זכר, היה להם אנשים צדיקים. היה להם מקווה. שעדיין, שאשתי התחתנה, עדיין לא היה מקווה, במונטח עצמו לא היה. היו תמיד לנסוע, זה היה 30 דקות רכבת לנסוע למקום הזה. היו מאוד מקבלים, כל אדם, זה היה מקווה פרטית שלהם, עשו מקווה פרטית שלהם, והדתיים שלו כל כך הרבה, באזור היו מלוזן, אני לא יודע איפה, היו באים לדבול שם, אחר כך במונטח. בנו מקווה, אחר כך בלוזן בנו מקווה, אנשים יותר דתיים, ברוך השם, אין הדתי. זהו, זה היה בשביל הדין הזה. אז אני באמת חושב שלכתחילה, אם אתם יש לכם שמחה ונותנים יין, יין מפוסטר, שהערבים לא היו לא היו המלצרים, כי באמת פשט השולחן ערוך, זה כולה הגדולה שנעשתה, ופשט השולחן ערוך לפי עניות דעתי, כמו הרב אונטרמן ועוד רבנים אחרים בציבור החרדי שעוסקים אותו, וזה נראה לי שהדין עמם. וואי.